got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. Vale! Show! אני שמח לארח כאן בקרני שומרון את הפיינל פור של ליגת הבוגרים של הכדורסל של השומרון. לא חשוב מי המנצח, כולנו מנצחים. נקווה שהחבר'ה נו, וזה מה שאנחנו רוצים. הערב הזה זה חגיגה, חגיגה לספורט, חגיגה לשומרון. אבל הברכה הגדולה שיוצאת מכאן, והבשורה הגדולה שיוצאת מכאן, זה שיתוף הפעולה בין הרשויות, מועצה מקומית קרני שומרון, קדומים, מועצה אזורית שומרון, שיתוף פעולה בספורט. אני מקווה גם שהוא יתרחב, הוא צריך להתרחב. אנחנו כל כך שמחים שהצלחנו השנה להרים בשומרון ליגה אזורית ברמה מקצועית גבוהה. כל תושב בשומרון שרוצה ומעוניין ונפשו חפצה בספורט ברמה הכי גבוהה זוכה לפועל. התאמרנו לזה, הגענו לזה מוכנים. התוכניות לעתיד זה לנצח את קדומים, אנחנו באים לשם הכי מפוקסים שיכולים להיות. בא לי לשחק כמו שצריך בהגנה, גמרנו. חוויה מצוינת, חבר'ה על הכיפק, חבר'ה ישרים, כיף לשחק עם האנשים פה. לדעתי ליגה ברמה מאוד גבוהה, והלוואי שנמשיך. מבחינת קדומים, ההמשך הוא להתחזק. קדימה, לנצח בגמר. דבר ראשון, אנחנו הקבוצה הכי מבוגרת בליגה. זה שהצלחנו להגיע לפיינל פור מבחינתי זה הצלחה. תכלס, אנחנו מתאמצים, עושים את כל מה שצריך לעשות בשביל להגיע לליגה הזאת מוכנים. נקווה ששנה הבאה נהיה קצת יותר צעירים, ואז נגיע גם לגמר ולא רק לחצי גמר, אבל אנחנו מאוד מאוד מרוצים מכל הארגון והכל. Let's go!
אצ'י. לפני חצי שנה דורון ואני ישבנו באיזשהו בית קפה והחלטנו שאנחנו רוצים להרים את הפרויקט הזה. זה פרויקט שהצליח מעל ומעבר למצופה. ההיענות הייתה גבוהה והחבר'ה היו רציניים והתארגנו מהר לקבוצות ברמה גבוהה. ואני מאוד שמח, מבחינה מקצועית הרמה די טובה. אנחנו מתכוונים בשנה הבאה להעלות את הרמה, שיהיו עוד 2-3 קבוצות בליגה, לפרוס אותה על כל מרחבי השומרון ובעזרת השם, לפתוח קבוצה בליגה ב'. וגאים לארח בקרני שומרון את הליגה ואת משחק הגמר. כולנו מנצחים, הספורט מנצח. אנחנו שמחים להגיע לערב הזה. אני רוצה להודות למקום, לאכסניה הרצל, תודה רבה למקום. אני רוצה להודות למי שיזם והפעיל מהמועצה האזורית שומרון, דורון הלל וברק טובי, מנהל המתנ"ס שלנו. אני רוצה להגיד תודה גדולה למנהל המקצועי ואחד מהחולמים, אמיר מנחם. כפיים, קדימה. כולם כפיים. ובסוף, בסוף, צריך לזכור, 120 שחקנים שהתאמנו שבוע ושיחקו בשבוע את המשחק שלהם, והעיקר עשו ספורט. ומכאן אנחנו ממריאים רק הלאה. שיהיה בהצלחה לכולם. אנחנו רוצים להכתיר כאן ועכשיו את שחקן השנה, מנהל השנה והקבוצה הספורטיבית שהתנהלה בצורה הוגנת במשך כל השנה. ליגת השומרון מונה 12 קבוצות. 12 קבוצות שהתמודדו ביניהם לאורך כל השנה. מהלך של 75 משחקים. אתם כן יכולים לתת כפיים. שחקן השנה שלנו מקדומים, טל דוד. למנהל השנה שהגיע עם הקבוצה שלו להישג האדיר מבחינתם, קוראים לו איציק לסר והוא מחוות יאיר. מכל הליגה אנחנו בחרנו את קבוצת השנה שהתנהלה לאורך כל השנה בצורה הספורטיבית ההוגנת, למרות שלא כל כך הצליח להם, אני מקווה שבשנה הבאה הם יצליחו יותר. קוראים לו איסי שיינדל והוא מעיניו. Thank you.
and the crowd gets sued. לא קיים בעולם דברים כאלה. חשבנו שנפסיד לרגע, אבל אז נשארו שלוש שניות של אמונה גדולה בזה שלמעלה וגם בטל דוד, ועשינו את זה. בימים אלו אנו שוקדים על הקמתה של קבוצה אליצור שומרון, קבוצה שתייצג בעצם את כל ההתיישבות בשומרון ותשחק בליגה הארצית, תתמודד, תרים את קרנו של הכדורסל בארץ, ובעזרת השם נהיה על המפה. That tonight's gonna be a good night.